שלום לכולם, נמצא לידי דוקטור עידו נתניהו. שלום. שלום. אנחנו נרגשים, אנחנו נמצאים כאן בלוס אנג'לס, ואם נרצה לדייק במליבו, ורצינו לדבר היום קצת על עידו, כי לא הרבה מכירים אותך, את העידו האמיתי. ואחר כך נדבר גם על המחזה שכתבת. טוב, בשמחה. כתבת הרבה דברים, לא רק מחזה אחד, אבל היום נדבר על המחזה הזה ספציפי. כתבתי, התפרסמו 4 ספרים שלי, ובשנים האחרונות התחלתי להתעסק במחזאות, והמחזה הספציפי הזה עלה בארץ, בתל אביב, על ידי תיאטרון בית לסין. היה גם באירופה, באיטליה, בגרמניה, ועכשיו הוא בתהליך של הפקה, העלאה פה באמריקה. וכמה שפות זה תורגם? זה תורגם לאנגלית כמובן, איטלקית, גרמנית, ועכשיו ברוסית, זה גם יעלה בארצות דוברות רוסית, יש כבר באוקטובר הקרוב. זה אמור לעלות בפסטיבל באוזבקיסטן. ופה בארצות הברית אנחנו עושים הקרא, מה שנקרא stage reading, בתיאטרון של ה-Museum of Tolerance. אז זה יעלה פה בלוס אנג'לס, תהליך של מה שנקרא stage reading, הקרא, עם שחקנים מאוד טובים, ובמאי עמי דיין, במאי ישראלי מעולה. וזה יהיה פה ב-21 במאי ב-Museum of Tolerance, בתיאטרון של ה-Museum of Tolerance, ובספטמבר זה אמור לעלות כהצגה מלאה בדנבר, קולורדו. הבמאי גר קרוב לדנבר, הוא גר בבולדר, ולאחר מכן ב-West Coast באיפשהו, ואחרי זה אנחנו מקווים להביא את זה לניו יורק. אתה מרגיש את ההתרגשות של הקהילה? היית כבר בשתי הקרנות של סרטים בפסטיבל הסרטים היהודי כאן, עם הסרט אחריי, נכון? הסרט של יוני נתניהו? אני הייתי, כן, יש פה פסטיבל של סרטים יהודיים, הייתי באתי בעצם לקרנה של הסרט של אנדרו ויינריב, סרט אנימציה קצר על אנטבה, שנקרא קוין על הגשר, שהוא מתרכז באחד החיילים של סרט מטכ"ל, שנלחם שם. אז באתי לכבוד זה, ובאותה הזדמנות גם הקרינו באותו זמן את הסרט על יוני שנסע עכשיו, שנקרא אחריי. כן, לפי תגובת הקהל, הם אהבו את הסרטים, גם אני אהבתי אותם. רציתי לשאול, בתמונות רואים שביבי ויוני הם ככה רבים, קרב קריות, והם תמיד, אבל עליך הם תמיד גוננו, נכון? אתה היית הילד הקטן, בין הזקונים. לא, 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 אני הייתי שם באותו קרב קריות כמוהם באותו סרט. לא, זה בסדר, אחים משתוללים, רבים, הולכים מכות, מתפייסים, זה לא ילדות נורמלית. כמו הרבה ילדים אחרים. יש לך איזשהו רצון להיות איש ציבור? לייצג איזושהי דעה? לייצג דעה? אני לא מתבייש בדעות שלי, ואני אצג אותן. לפעמים אני כותב מאמרים, אני גם עורך משנה בעיתון אינטרנטי, שבעצם אשתי הקימה ועורכת, שנקרא מראה, עיתון על הרמה מאוד גבוהה, שיוצא פעם בשבוע, ושם כשאני כותב אני מבטא את דעותיי באופן גלוי, אבל להיות איש ציבור? לא. אני לא יודע מה יקבל איש ציבור, אבל לא להיכנס לפוליטיקה. הבנתי. אני כתסריטאית, אני כותבת מעט, ואני יודעת שלכתוב זה לוקח המון אנרגיה, המון זמן, במיוחד אם רוצים לכתוב ממש בצורה מקצועית, ואתה כותב המון. מה גורם לרופא, דוקטור, שדווקא בילה פה את הסטאז' בסדר סנאי, מה גורם לרופא כמוך פשוט לקחת גם טיים אאוט ולכתוב? כן, עשיתי התמחות לא בסדר סנאי, אלא בקצה השני של אמריקה, בניו יורק, במאונט סנאי הוספיטל. מאונט סנאי. אבל מה גורם לי לכתוב? אני חושב שכמו כל אחד אחר, זה הרצון להביע משהו, מין צורך לבטא בצורה של אומנות, מחשבות, איזשהו צורך אומנותי, וזה, או שזה קיים בך או שלא קיים בך, ואם זה אמיתי אז זה יוצא החוצה. בלי קשר למקצוע אחר שאתה עוסק בו, כמו הרבה סופרים אחרים שהיו להם, או שיש להם מקצועות אחרים, בוודאי כמו הרבה מאוד רופאים שנעשו סופרים מאוד מפורסמים, הרבה יותר מפורסמים ממני. אני זוכרת שבתור ילדה, זה סוד שאף אחד לא יודע, הייתי מסתובבת עם מזוודה, כזאת מזוודה ממשרדית, והיה שם כל מיני תמונות ודברים ילדותיים, כמו שלכל ילדה יש, אבל היה שם גם ספר שנקרא מבצע יונתן. והיה על הכריכה שלו אנימציה כזה, כמו סרט מצויר של חיילים רצים. אתה מכיר את הספר הזה?
אני זוכר ככה במומעם שיש ספר כזה, אבל להגיד לך שאני זוכר את הכריכה... אני לא יודעת למה. מכל הספרים בעולם, מכל הספרי ילדים בעולם, היה איתי ספר שנקרא מבצע יונתן, וידעתי שיש משהו מסתתר מאחורי זה. אני מניחה שתמיד הייתי פשוט רגישה לחיילים ולצבא שלנו. זה הכל. אז לחזור לנושא של המחזה שאתה מעלה. המחזה מתרחש בברלין של שנת 32, נכון? כן. המחזה... בתקופה מאוד קצרה, ברלין, סוף 32, תחילת 33, התקופה לאחר הבחירות שבסופו של דבר, בסופן היטלר עלה לשלטון. זאת אומרת, הייתה תקופה של כמה חודשים שלא היה ברור אם הוא יצליח להקיף קואליציה או לא יצליח להקיף קואליציה. והמחזה מתרכז בזוג, משפחה יהודית בברלין, ואיך הם קוראים את המציאות סביבם, איך הם מפרשים את המציאות הפוליטית והחברתית שמסביבם, והשאלה המרכזית היא האם הם יעזבו את גרמניה או לא יעזבו את גרמניה, מה הם החליטו, האם יש סכנה או אין סכנה. וזה המחזה, והוא מתרחש בתקופה הזאת מכיוון שכולנו, כל הצופים, יודעים כמובן מה הם צריכים להחליט. אוקיי? אנחנו יודעים, הם לא יודעים. ולכן בחרתי בתקופה הזאת, יכולתי לבחור באלף תקופות אחרות, אבל רציתי תקופה שהצופים, בלי שאנחנו נגיד להם, יודעים מראש, מה הבחירה המושכלת לכאורה. וזה לא כך ברור איך מחליטים ולמה מחליטים. ובסופו של דבר, רק באמת ברגעים האחרונים של המחזה, אנחנו יודעים מה ההחלטה שלהם. כדי לכתוב משהו כזה, צריך אינפורמציה. מאיפה עשית את הריסורג' למחזה הזה? האינפורמציה ההיסטורית היא קלה. נכתבו המון ספרים. אני קראתי... לצורך זה זכרתי את הספר של ויליאם שיירר שכתב על עלייתו ונפילתו של הרייך השלישי. קראתי את זה לפני המון שנים, אני חושב שהייתי ילד עדיין, וקראתי את זה מחדש. במהלך השנים קראתי עוד דברים כמו כל אחד אחר על מה שקרה בגרמניה, וביססתי את זה על עובדות ההיסטוריות, אבל בעיקר זה שאלה של כמו כל דבר במחזות בוודאי, גם בכתיבה, זה מהן הדמויות. הדמויות צריכות להיות אמיתיות ועשירות ותלת ממדיות, וזאת השאלה הגדולה, אם הצלחת לבטא או להביא לידי יצירה של דמויות אמינות שהן בשר ודם. אני חושב שבמחזה כן הצלחתי, וגם הביקורות אמרו שהצלחתי. אתה שחלת את אביך, והוא היה איש יקר, והציבור הכיר אותו, הכיר את דמותו. אתה רוצה להגיד כמה מילים עליו? הקשר כמובן, קשר חזק מאוד. אבל הייתי אומר שהציבור למד להכיר אותו לאחר מותו, שפתאום יש פה מישהו שהוא לא רק אבא של יוני וביבי, אלא אדם שעשה מעשים גדולים בפני עצמו. משהו שאני חושב שרוב הציבור לא הכיר לפני שהוא נפטר. אבל באמת הוא היה איש אשכולות, הוא פעל שנים רבות למען הציונות. בעצם פעל פה בארצות הברית, כולל פה בלוס אנג'לס. אם כי הבסיס שלו היה בניו יורק, בשנות מלחמת העולם השנייה ולאחריה עד הקמת המדינה, הוא בעצם החליף את ז'בוטינסקי לאחר שז'בוטינסקי נפטר, החליף אותו כראש המשלחת הרוויזיוניסטית פה בארצות הברית, ועשה תעמולה נרחבת מאוד בקונגרס ובציבור האמריקאי למען הקמה של מדינה יהודית. לאחר שקמה המדינה הוא עזב את הפוליטיקה לגמרי והתמסר לעבודה המדעית שלו הגדולה. גם ערך באותו זמן את אנציקלופדיה העברית, אבל גם כתב, חקר את נושא של יהדות ספרד, ובגיל 85, אוקיי? כי הוא אדם מאוד יסודי. הוא יצא עם המחקר הגדול שלו על מקורות האינקוויזיציה, וזה הקנה לו שם פרסום עולמי גדול מאוד בקרב העמיתים שלו, ההיסטוריונים. אז בעצם המעבר שלכם לארצות הברית בשנות ה-60 היה רק בגלל שהוא רצה לרכוש ידע ולהיות, ופשוט לרכוש עוד ידע באוניברסיטאות בעולם? הוא החליט שהוא עוזב את העריכה של אנציקלופדיה העברית מכיוון שזה לא אפשר לו לחקור באותה מידה שהוא היה רוצה לחקור, ומכיוון שהוא לא, הוא קיבל פה משרה אוניברסיטאית ולא שם, משרה אוניברסיטאית מאפשרת לך זמן פנוי כדי שתוכל לחקור. אז הוא עבר לפה, בהתחלה הוא תכנן שנים ספורות, זה התארך והתארך והתארך, כי המחקר שלו התארך. ופה הייתה לו אפשרות באמת גישה בלתי אמצעית לספריות, זמן פנוי רב, והוא עשה את המחקר פה והמשיך אותו לאחר שהוא חזר לארץ, כשהוא כבר היה בפנסיה שנים רבות ועד שהוא יצא עם הספר שלו.
בסרט אחריי, זה סרט יהודי שבאמת עוקב ממש באופן צמוד וכרונולוגי על יוני נתניהו, רואים שב-11 שנה האחרונות שהוא היה בצבא קבע, הוא חזר לכמה שנים לארצות הברית, אבל הוא היה בצבא קבע והוא היה בארץ. אז יוצא ש-11 שנה, אתה היית עוד ילד קטן, יוצא ש-11 שנה הוא היה בלעדיך, הוא חי במקום אחר, אז כמה שנים היה לך נטו להיות איתו? ההפרש בינינו הוא לא גדול, 6 שנים, אני רק תקופה של שנה וחצי שיוני חזר לארץ הצבא, הייתי באמריקה, אחרי זה גם אני חזרתי לארץ. שירתנו יחד בצבא, הוא היה המפקד שלי בצבא. מתוך 11 שנים האלה, 12 שנים, אז גיל 18, רוב השנים היינו ביחד בארץ. באיזה גיל אתה היית כשהוא נהרג? אני הייתי בן, הוא היה בן 30, אני הייתי בן 24. אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה, אני מודה לך על המאמץ ועל הזמן, ושיהיה לך בהצלחה, יישר כוח. בשמחה, תודה רבה. תודה.